כן, תמיד זה כיף ומרגש להתחיל עונה חדשה. אנחנו שמים את אירופה כרגע בצד ומתרכזים בליגה. יש לנו משחק קשה נגד קבוצה ששנה שעברה סיימה את העונה בצורה מצוינת ותרצה להמשיך את המומנטום, ולכן צריך לבוא בשיא הרצינות ובשיא המוכנות למשחק הזה. כמובן אנחנו רוצים גם לשמח את האוהדים שלנו, שאני בטוח שיבואו בהמוניהם, ובהזדמנות זו אני רוצה לקרוא להם לשמור על ההנחיות, לשים מסכות, כדי שנוכל להמשיך ולראות אותם במגרשים וליהנות מהם. אז כמו בכל שנה, כיף לפתוח עונה חדשה, מרגש. הפועל חדרה היא קבוצה מצוינת. אנחנו אחרי אירופה, אנחנו מזיזים את זה קצת הצידה, ובאים בפול אנרגיות, פול מוטיבציה, ובאים לתת את הכל נגד הפועל חדרה ולפתוח עונה כמו שצריך. כמו שכולנו יודעים, אנחנו צריכים לשמור על עטיית מסכות כל הזמן. זה החוק שנתנו לנו בשביל לשמור על היציעים פתוחים ושיגיע קהל לכל מקום בארץ.